בין תלמידי רבנו ניסים אנחנו פוגשים, מלבד רבנו יוסף אלבו שדיברנו עליו בפינה אחרת, אנחנו פוגשים דמות חשובה ביותר, רבנו חסדאי קרסקס. אמנם רבנו חסדאי קרסקס איננו כל כך מפורסם אצל באי בית המדרש, והדבר הזה הוא חבל בגלל שהוא אחד מגדולי ההוגים של כל הדורות כולם. אחד מן החוקרים וולפסון טען שיש בהיסטוריה האנושית שלושה הוגים מרכזיים. האחד פילון האלכסנדרוני, השני רבנו חסדאי קרסקס, והשלישי שלא מבית המדרש לצערנו, ברוך ספינוזה. כלומר, אם באמת הוא צודק, אז יוצא שרבנו חסדאי מהווה מפנה חשוב ביותר בתורת במחשבה האנושית הפילוסופית בכללה ובעם ישראל בפרט. ובכן, במה נודע רבנו חסדאי? הוא נודע בעיקר דרך ספרו אור השם. אור השם היה אמור להיות הכרך הראשון של סדרה ארוכה של ספרים שמתמודדת מול ספר משנה תורה להרמב״ם, כשספר אור השם הוא כנגד הלכות יסודי התורה. ובכן, מה הייתה מטרתו של רבנו חסדאי? רבנו חסדאי רצה לבטל את כל היסודות של הפילוסופיה האריסטוטלית ששלטה בימי הביניים, ולשם כך השתמש בתמצית, באופן גאוני, בתמצית שכתב הרמב״ם בהקדמתו לחלק השני של מורה הנבוכים, ששם יש 26 הנחות יסוד, מה שנקרא בשפה שלהם הקדמות. 26 הקדמות שלקוחות כולן מן הפיזיקה ומן המטאפיזיקה של אריסטו, שעל יסודן בנה הרמב״ם את שיטתו הפילוסופית. ובאופן שיטתי, רבי חסדאי הורס את היסודות האלה אחד אחרי השני, תוך כדי שהוא מראה סתירות פנימיות בתוך היסודות האלה עצמם, והוא מניח את היסודות להתחדשותה של הפילוסופיה וגם להתחדשותו של המדע. למשל, כשהוא מבקר את ההנחה של אריסטו שאין ריק בטבע. ורבי חסדאי מראה את חוסר ההיגיון שבאמירה הזאת, והוא מכיל את המהפכות המדעיות שאפשרו אחר כך להכיר במציאות הריק וכל מה שמתלווה לדבר הזה. רבנו חסדאי הוא גם אמר את דברו בעניין תורת העיקרים, כמו שרבי יוסף אלבו דיבר על שלושה עיקרים במקום 13, הוא דיבר על שישה במקום 13. על כל פנים, המחשבה שלו היא מחשבה שקשה להבין אותה בגלל השפה הפילוסופית המאוד מאוד מקצועית, אבל בסופו של דבר יש כאן התחלה גם של פיוס בין הפילוסופיה לבין תורת הקבלה. רבנו חסדאי הוא זה שמאפשר אחר כך את הניצחון המוחלט של הקבלה בעם ישראל, ומכין את הקרקע למהר"ל מפראג ולגאון מווילנה, ובמידה מרבה גם לתורתו של הרב קוק. רבנו חסדאי, שנחשב לפילוסוף גדול, גם נודע במעשה שהיינו מייחסים אותו לאדמו"רים. כאשר בעיר סרגוסה שבמלכות ארגון לא ירדו הגשמים, הגויים סגרו את הנשים ואת הילדים של הקהילה היהודית בבית הכנסת, הוציאו את הגברים מחוץ לעיר ואמרו, אם תוך שלושה ימים לא ירד גשם, אנחנו הורגים את כולם. ורבינו חסדאי היה שם ואמר להם, ליהודים, הם צודקים, לנו המים, התפללו וירדו גשמים.